חושבים על אינטראקציות בין אור וחומר, זה משהו שנמצא בהרבה מאוד תהליכים יסודיים בטבע, כמו תאים סולאריים, פוטוסינתזה. כדי להבין את זה צריך לחשוב על הגודל הטיפוסי של אטומים, והוא בעצם מאלץ הרבה מאוד תהליכים בטבע לקרות בצורה מאוד ספציפית, מה שנקראים כללי ברירה. אנחנו כבר כמה שנים מנסים להבין איך לשבור כללי ברירה כאלה. אז המחקר החדש שלנו, שהופיע עכשיו בסיינס, מציג בפעם הראשונה אינטראקציה בין אלקטרון לגל שנקרא פנון פולריטון. הגל הזה הוא יצור היברידי שמשלב גל אור וגל קול, ולראות איך גל היברידי כזה זז בתוך חומרים, זה דבר שאף אחד אף פעם לא ראה את הדינמיקה של גלים כאלה. המחקר שלי התחיל במרץ 2017. אחרי הרבה זמן של עבודה תיאורטית, אני הגעתי למסקנה שאני רוצה להיכנס למעבדה ולעשות ניסוי. בשביל לעשות ניסוי רציתי לראות איך אני יכול לשלב את העולם הזה של אור בחומרים דו-ממדיים למיקרוסקופי אלקטרונים. הניסויים כולם קרו בתוך המעבדה שלי בטכניון, שיושבת בתוך מרכז המיקרוסקופיה, בפקולטה לחומרים. ואני חושב שמה ייחודי במחקר הזה זה באמת שילוב של יכולות מיקרוסקופיה עם יכולות של אופטיקה. היה כאן שיתוף של שלוש מדינות שונות. קיבלנו תמיכה מקבוצה אחת שיושבת בקנזס, משם החומר נשלח לספרד, ובעזרת תמיכה וייעוץ של עוד קבוצה מפריז, קיבלנו חומרים שבעצם הם ייחודיים באיכות שלהם. אחד האתגרים שהיו לנו זה שהיינו צריכים לפקס את האור יותר חזק, אז פיתחתי מין פורט חדש, שמאפשר להביא עדשה יותר קרוב אל הדגם, זה אפשר את הניסוי. בנוסף, בנינו את המערכת בצורה כזאת שהיא תוכל לעבוד בתחום מאוד מאוד רחב של אורכי גל. השאלה החדשה הייתה איך פולס של אור כזה מתקדם. חשבו שזה מתקדם כמו פולס בסיב אופטי, אבל מסתבר שזה לא. זה משנה את המהירות שלו תוך כדי התקדמות, או מתפצל לשניים, כל אחד מתקדם במהירות שונה. זה בגלל התכונות המאוד ייחודיות האלה של הגל אור קול שאפשר בעצם לראות את התופעות הנורא ייחודיות האלה. אז למשל אנחנו שואלים את עצמנו עכשיו האם אפשר לחקור תכונות לא לינאריות. תכונות לא לינאריות בחומר פותח דלתות למשל כדי להבין איך מאחסנים אינפורמציה על חומרים כאלה. האם אפשר להחזיק קיוביט בתוך חומר מהצורה הזאת, ואם כן, מה הקיוביט הזה יעשה? בעצם זה שהאור כלוא בעולם הדו-ממדי ולא בעולם תלת-ממדי, זה כבר משנה לגמרי את התכונות שלו ואת החוקים הפיזיקליים של האור. השלב הבא זה באמת לקחת את זה לאפליקציות. אז זה בעצם הטריגר לתופעות טבע שלא הכירו, אבל גם אפליקציות הלאה. אני חושב שהדבר הכי ברור בלמה זה היה נהדר שהמחקר הזה קרה בטכניון, ולמה הטכניון כאן היה קריטי, זה פשוט האנשים. יש כאן חבר'ה נהדרים שכמו עובדים ביחד ומביאים יכולות מכיוונים שונים, יש כאן מין חממה לכישרונות. אמנם הטכניון מבחינתי זה החבר'ה המעולים שמגיעים לקבוצה שלי ושעובדים כאן וגורמים בדברים האלה לקרות.